לא הולכת להקריא לכם עכשיו את הסיפור, כי אנחנו מכירים אותו. סיפרנו את הסיפור הזה לכל החברים, ואחר כך שם עם קבוצה ועשינו עבודות על הסיפור. מי יכול לספר לי איזה סוג ספר זה? האם זה סיפור רצוף, ארוך? איזה סוג של ספר זה? מה יש בו? מה מיוחד בספר הזה? מה מיוחד בספר הזה? איתי, מה מיוחד בספר הזה של דתיה בן דור? אני רואה את האצבע שלך, אני תכף את השאלה. אתה רוצה לשתף אותנו? איריס, מה מיוחד בספר הזה? שם יש הרבה סיפורים. הספר כתוב ממש המון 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 סיפורים. זה אפילו חרוזים. ומה מיוחד בספר הזה? שמה עוד? שיש בו חרוזים. נכון, שהוא כתוב בצורה של חריזה בהמון המון חרוזים. תן לנו דוגמה לחרוז שמופיע פה. אבל בא לי להגיד לך, גם בסיפור שאני הבאתי יש חרוזים. נכון. זה מה שמאפיין את דתיה בן דור. דתיה בן דור מאוד מאוד אוהבת לכתוב בחרוזים. אז אמרנו שזה סיפורים קצרים, והוא כתוב בחריזה. דניאל, תפתחי. טוב, תבחרי לך בעל חיים ותגידי לנו איפה לפתוח. אנחנו מסתכלים, לכל אחד יש את הספר שלו, כל אחד בחר את הספר. איך זיהיתם שזה הספר שלכם? כי פה יש תמונה שלנו, אפילו כתבו. איך קראנו לחלק הזה? מה זה בעצם? סימנייה. על מי החלטת? על הדבורה. אז אתה יכול לעזור לנו כדי שלא נדע. איפה זה נמצא? לפני האריה. ואחרי... היתוש. היתוש אנחנו מכירים, כי אירי סיפרה לנו על היתוש, ואלעד עזר לנו מאוד, כי הוא אומר שזה אחרי היתוש, לפני האריה, והגענו לדבורה. אני בלי את זה. דבורה. מה את יכולה? להפוך צוף לדבש ולעקוץ. ומה את לא יכולה? לעקוץ קוץ. מי עזר לך לדעת? בגלל מה שרשום. אתה קראת? כן. אני רואה, ומי יכול, חברים שלא יודעים לקרוא, מה יכול לעזור להם כאן לדעת מה הדבורה לא יכולה לעשות? אלעד, יש לי שאלה אליך. אם דתיה בן דור הייתה מחליטה לא לכתוב את הספר על בעלי חיים, היא הייתה פוגשת אתכם, הייתה פוגשת את יונה, והייתה פוגשת את אלעד, והייתה פוגשת את איתי, והייתה פוגשת את איריס ואת דניאל, והייתה שואלת, אלעד, מה אתה יכול? לעשות גיגול באוויר מהקוביות, ואפילו... לנצח בתחרות ריצה. וואו, ואם היא הייתה שואלת את השאלה השנייה והייתה שואלת, אלעד, מה אתה לא יכול אז? לרוץ שאני לא יכול לחפור מאוד מהר. לחפור במהירות? טוב, אלעד. ענה לדתיה בן דור אם הייתה שואלת אותו. בואו נשאל את איריס ביחד. איריס, מה את יכולה? אני יכולה לעשות קצת עמידת ידיים. איתי חיבר פרק בכלום נוסף לסיפור שלנו על בעלי חיים. האם הבעלי חיים האלה מופיעים בספר של דתיה בן דור? לא, אלה פרקים חדשים. איתי, אתה יכול לשתף אותנו? על איזה בעל חיים אתה בחרת לכתוב? על הקרב. על הקרב. אתה מוכן להקריא לנו? כן? אני אעזור. הקרב. מה אתה יכול? לעקוץ עם רעל ולצוות עם נעל. ותקשיבו לשאלה השנייה. מה אתה לא יכול? אני לא יכול לשתות רעל. איתי, ספר למה אתה ציירת? ומה ליד הקרב נמוך? כוס רעל. כוס רעל.